תראה, ודאי שישנם יכולות לחיזבאללה, וכמו שאמרנו פעם שעברה, אסור להיכנס לאופוריה. יחד עם זאת, ברור הדבר שחיזבאללה על סף קנייה. אתה יודע, הצנחנים היום אומרים לצנוח באל הריש, בסוף מצאו את עצמם משחררים את הכותל. למה אני מזכיר את הנקודה הזאת? נכון. כי יש פער אדיר בין מה שהציגו לנו במשך עשרות בשנים, כל אותם אולפנים, אתה יודע, שהציגו כאיזשהם מערכות הפעלה שלא מצליחות לתפקד, אפילו הייתי אומר איזשהם תפיסות עולם שקריות, לבין היכולת של צהל בפועל. ואם אתה הולך אחורה, שימון, ואתה ביסוד הדברים של הסכמי אוסלו, זה מה שעמד לרבין עליו השלום, כאשר אמר שהעם עייף ממלחמות. ואנחנו היום מגלים עם שקם כלבי. התפקיד של המנהיגות זה לגלות את התכונה הפנימית של העם, והתכונה הפנימית של העם שרואים היום את הגיבורים הללו, שמוסרים את הנפש בניגוד מוחלט למה שציירו לנו באולפנים, זו הנקודה הפנימית. דם המכבים ודם דוד המלך זורם בעורקיהם של כל לוחם בצהל, וזה מה שנותן את הכוח, וזה מה שנותן את הגבורה, זה מה שמאציל לכל מקבלי ההחלטות. ותדע לך, זה מה שיעמוד בסופו של יום לפיקוד העליון להחליט לגבוש עד הליטני, כולל לדרג מקבלי ההחלטות, וזה מה שיכריע האם תהיה מתקפה באיראן או לא.